יאללה, נירי! או, בייבי. תן טאקל יום היום. לך, לך איתו, לך איתו. טוב, איזה דרך המפתח יותר מרגש. כבר יהיה את זה בווידאו. קו, יונה, קו. פה זה יונה. ג'וני, תן לנו איזה חיוך למצלמה. אופה. הוא חזר לגור בקידרון. לא, הוא גר בקידרון. בקידרון? יואו. אה, לוזר! נמוך, אתה חיה, יונתן. אם היית תופס את הכדור. לך, ג'וני. איתה, ספרת, יופי, יונה! טאקל, שחי, טאקל! יופי! חוזר! חוזר! יופי! יאללה, את הרוב! בסדר. לא, עוד לא, עוד לא. רוץ, רוץ! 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 יופי, שקי!